Shalom Alechem, ani chozer lachem im ha-shiur shel asakim mipnei she ani benofesh, ani benofesh mipnei she ani ma'ayef, meta'ayef me'avoda sheli, ze normali mipnei she עבדתי המון כדי לתת לכם את מה שצריכים כדי להמשיך בלימודי עברית, לימודי ערבית, ויש לכם גם שיעורים לתמזיכט, אז אני מעייף מהעבודה שלי, אבל אני לא יכול לשמוע קשקושים על העבודה שאני ממליץ לכם, מפני שזאת חברה כלכלית של השקל, הדולר, האירו, אז אתה לא יכול לעשות את מה שאתה רוצה. חייבת להמשיך את התורות, והתורות זאת מה שאני מלמד לכם, אז אתם ברוכים הבאים, ואני מקווה ש... הוא מקו שתוכל למוצא עבודה, למוצא מה שקורה בתנ״ך, מה שקורה בקוראן, מה שיש בין בני אדמים ואלוהים. אני ממליץ לכם שיעורים, זה פירוש שאני חושב על הקרובים שלי, אני חושב על הרחוקים שלי גם, ושזה לעיתים רחוקות שמישהו שלא מאבד כהן יכול ללמד את התורה, לעשות ישיבה, ללמד עברית, ללמד ערבית. זה לעיתים רחוקות בצפון צרפת למצוא מישהו כמוני. אז יש לכם מזל מאוד, מפני ש... אני חושב שזה לעיתים רחוקות, אבל אני בטוח שזה מיוחד להיות מעבד יהודה, וזאת בדיוק הסיבה למה רציתי לעשות ישיבה בצרפתית, כדי לומר לעולם שבצפון צרפת, העיר ששמה לי, אנחנו במיימנט.